סימן סמכבוב, סעיף דלד. הסעיף שלנו עוסק באופן שאדם עומד באמצע קריאת שמה או באמצע בירקו יסקריאס שמה, והנה קוראים לו לעלות לתורה. האם יפסיק באמצע קריאת שמה או באמצע בירקו יסקריאס שמה כדי לעלות לתורה או לא? מביא בזה השולחון אורוך שתי דעות. הדעה הראשונה סוברת שאדם שאוחז באמצע קריאת שמה או באמצע בירקו יסקריאס שמה וקראו לו לעלות לתורה, שיעלה לתורה. יש בזה כבוד לתורה. אם הוא לא יעלה, יש לזה ביזיון לתורה. אז אם אנחנו מצאנו בסעיפים הקודמים שמותר להפסיק באמצע הפרק, בין הפרקים, אפילו מפני כבוד בשר ודם, כגון שהוא מיישיב מפני העירה, מפני הכבוד, אפילו באמצע הפרק, אז לכאורה אותו דבר סובר את הדעה הראשונה גם כאן. אדם שקראו לו לעלות לתורה, אפילו אם הוא יוחז באמצע קריאת שמה, שיעלה לתורה מפני כבוד התורה. הדעה השנייה חולקת. הדעה השנייה סוברת שאין בזה ביזיון לתורה. מכיוון שהסיבה שהוא לא עולה זה לא מחמת שהוא מבזה את התורה. הסיבה שהוא לא עולה זה מחמת שהוא עוסק באמצע קריאת שמה, באמצע בירקויס קריאת שמה. אז אין בזה ביזיון לתורה אם הוא לא יעלה לתורה. אז לכן הדין הוא שלא יעלה. ואפילו אם מדובר בכהן, אפילו אם מדובר בכהן שהיה באמצע קריאת שמה וקראו לו לעלות לתורה, אף על פי שאם הוא לא יעלה לתורה, יש בזה חשש פגם. אנשים יגידו, הסיבה שהוא לא עולה לתורה, זה משום שהוא כהן פגום, יש בזה חשש של פגם כהונה. בכל זאת הדין הוא שלא יעלה. למה לא יעלה? כי אנשים ידעו שהסיבה שהוא לא עולה, זה לא מחמד שהוא פגום, אלא מחמד שהוא עומד באמצע התפילה. והלוך אומר השולחון אורך כדברי הדעה השנייה. כדברי הדעה השנייה שסוברת שבאמצע קריאת שמה, באמצע בירקויס קריאת שמה, לא יעלה לתורה, לא עם יבואי ישראל, אלא אפילו בכהן. בכל זאת מביא המשנה ברורה שהכרעת האחרונים כמו הדעה הראשונה, שיעלה לתורה. ואם מדובר באמצע קריאת שמה, אז גם שיעלה לתורה, באמצע קריאת שמה, אם הוא יכול לסיים את הפרק, שיסיים את הפרק, אם הוא לא יכול לסיים את הפרק, שיסיים על קולפונים, איפה שסולי קניונה. ולכתחילה, אומר המשנה ברורה שכמובן, שלא יקראו לעלות לתורה, מי שאוחז, כהן, שאוחז באמצע קריאת שמה, או באמצע בירקויס קריאת שמה, שלא יקראו לה לעלות לתורה, אפילו אם אין שם כהן אלא הוא, אלא יקראו לישראל אחר. אבל מביא המשנה ברורה שיש כאלה שאומרים שיש בזה חשש פגם. יש בזה חשש פגם אם יקראו לישראל ולא יקראו לכהן. אז לכן שיקראו לכהן אם הוא אוחז באמצע קריאת שמע. אפילו אם הוא אוחז באמצע קריאת שמע, אבל יותר טוב אם הוא יכול לצאת מבית הכנסת, ואז בכל מקרה אין בזה חשש של פגם כי הוא לא בבית כנסת. באופן כזה שהוא עלה לתורה באמצע קריאת שמע, אומר המשנה ברורה שאם החזן שואל אותו מה השם שלו לצורך משבירך, מותר לו לענות, כיוון שזה נידון כמפני הכבוד. מפני הכבוד בין הפרוקים מותר לענות. זהו, והסעיף הבא, סעיף A, מגדיר לנו השולחון אורך מה נחשב לבין הפרוקים. אומר השולחון אורך, בין הפרוקים נחשב בין ברכה ראשונה של שמה לברכה שנייה, בין ברכה שנייה לשמה, בין שמה לבויים שמויה, בין בויים שמויה לויימר. אבל יש מקום אחד שבו אסור להפסיק. יש מקום אחד שהוא חמור יותר מבין הפרוקים, ובו אסור להפסיק. מהו אותו מקום? בין השם אלוהיכם לאמס. שם אסור להפסיק. הוא צריך לומר השם אלוהיכם אמס, ולפני כן אסור לו להפסיק. למה? יש פסוק. המשנה מביא פסוק, כתוב בפסוק, השם אלוהיכם אמס. אז לכן אסור להפסיק שם. אסור להפסיק בין השם אלוהיכם לבין אמס. אני אקרא בפנים. אומר השולחון ערוך, כהן שהיה קורא קריאת שמה וקראו לעלות לתורה. כהן שהיה קורא קריאת שמה, או שהוא היה עומד באמצע בירקויס קריאת שמה וקראו לו לעלות לתורה, נחלקו הדעות בשולחון ערוך האם יעלה או לא. הדעה הראשונה סוברת, יש מי שאומר שמפסיקים, הוא מפסיק באמצע קריאת שמה, באמצע בירקויס קריאת שמה כדי לעלות לתורה. אם מצאנו בסעיפים הקודמים שאפילו פני כבוד בשר ודם מותר להפסיק, כל שכן לפני כבוד התורה שמותר להפסיק. ואין אוכל נמי, אף על פי שלשון השולחון אורוך, כהן
שהיה קורא קריאת שמע וקראו לעלות בתורה, אומר משימור שזה לאו דווקא כהן, הוא הדין ישראל. מה שהשולחן ערוך נקט כהן זה משום הדעה השנייה. הדעה השנייה מחמירה, הדעה השנייה סוברת, ויש מי שאומר שאינו מפסיק והלכה כדבריו. יש מי שאומר שאם קראו לו לעלות לתורה, שלא יפסיק. זה לא ביזיון לתורה, כי יודעים שהוא אוחז באמצע התפילה. לפי הדעה השנייה, אפילו כהן לא יפסיק. אפילו כהן שיש חשש פגם, אם הוא לא יעלה, גם כהן שלא יפסיק. וכל שכן ישראל שלא יפסיק. וההלכה כדבריו, כדברי הדעה השנייה, המשנה ברורה מביא שאחרונים מכריעים שההלכה כדברי הדעה הראשונה שיפסיק. אילו הן בין הפרוקים, בין ברכה ראשונה לשנייה, בין שנייה לשמה, בין שמה לבויוים שומויה, בין ויוים שומויה לויומר, אבל בין ויומר לאמס ויעציב לא יפסיק, שלא להפסיק בין השם לאמס. אלא יאמר, אני השם אלוהיכם אמס, ואז יפסיק כדין אמצע הפרק. המשנה ברורה מביא כאן שבין הפרקים של ערביס דינם גם כמו בין הפרקים של שחריס.